כ 45 דקות התקבל דיווח על קריסת גג מבנה שמוקם מאחוריי מרכז מסחרי פה בעיר אילת. למקום הוזנקו כוחות הצלה, משטרה, קאבה, מדה ופיקוד העורף. במקום פונו 7 פצועים ברמות פציעה שונות, כולם בהכרה, פונו לבית חולים לבדיקות. בתום הבדיקות נקבל תמונת מצב של הפציעה שלהם יותר ברורה. כרגע מה שמבצעים המשטרה יחד עם מנהל ההנדסה של העירייה, מהנדס העיר, בודקים את המקום על מנת לבחון מה גרם לאירוע. כרגע עוד מוקדם להתייחס לכך שמדובר ברשלנות.